למה אסור לחלק מאפס? בגלל שזה יוצא טוב. למה אסור לחלק? כי זה לא חוקי, זה כאילו לא... זה לא חוקי, זה פעול. חלק מאפס, פחדן. שלום, ברוכים הבאים לחרטטוני, השעשון שבו רק התשובות הלא נכונות הן התשובות הנכונות. שמסתבר שהוא גם השעשון הכי נגנב בארץ. רק תשובות לא נכונות. אני לא תשובה לא נכונה. תשובות לא נכונות. אני אומרת לי תשובות לא נכונות. אני עומרי, אני אור. מגיעים אליכם בשידור לא חי בעליל מבמת סבתא בתל אביב ובחסות סייבר גוסט VPN, התוכנה הפשוטה והיעילה שגורמת לגלישה שלכם להיות אנונימית יותר, ולאחרים בעולם לחשוב שאתם גולשים ממקומות שאינם ישראל, ונדבר עליהם יותר בהמשך. בכל פרק אורח אחר ינסה להביס את עומרי, מאלתר מקצועי שתמיד יודע לשלוף את התשובה הלא נכונה. נכון? לא. מדהים. אני אשאל שאלה והמתמודדים צריכים לענות תשובה לא נכונה, אבל כן צריכים להישאר בקטגוריה. זאת אומרת שאם לדוגמה אני שואל את עומרי, מה הצבע של דשא? והוא עונה לי... צרפת. אנחנו לא נקבל את התשובה הזאת. אבל אם אני אשאל אותו, מה הבירה של יפן? והוא יענה לי... קריית אונו. זאת תשובה מעולה. החוקים ברורים? לא. מעולה. האורח שלנו היום הוא ג'ימבו ג'יי. אהלן. הידוע גם בתור עומר אברון, אם אתם מחפשים את השם שלו בתעודת הזהות. תודה רבה שהצטרפת, איזה כיף שאתה פה. תודה שהזמנת. איך אתה מרגיש בנוגע למשחק? סוף סוף מרגיש בנוח, סוף סוף מרגיש שמצאתי את המקום שלי. אנחנו נתחיל בסיבוב קטן עליך, כדי ללמוד קצת עליך ועל תשובות לא נכונות לגביך. מוכן? בואו נשחק. תתכוננו, יהיה פרק טוב. כן. אבל הוא יסתכל למצלמה אחרת. למה? זה המצלמה שלו. בואו נעשה, אני אסתכל לשם, אתה לראשית וג'ימי בלנד שיסתכל לך. מה אומרים? בואו נשחק. אוקיי. בואו נשחק! מה שם הבמה שלך? איתמר גולן. מאוד רגיל ביחס ל... תראה, רציתי משהו קצת רממי ולהתחבר לקהל. איך קוראים ללהקת הראפ שלך? הגברת רון. איך קוראים לפודקאסט שלך? כולם אוהבים את ריימונד, שתיים. שתיים אוהבים שתיים ריימונד. להקת ספיי, ראשי תיבות של? שמים פה אהבה. נייס, תן פרי שמופיע בשיר פירות ההצלחה. גוי אהבה. צריך לבדוק את זה בעריכה. אני בדקתי אתמול, יש אשכול, תפוז, ענבים, זה אשכול ענבים. ונקטרינה, מוני... מוני, אפרסמון. אפרסמוני. אתה מאשר שאין גויאבה? אין גויאבה, אין גויאבה. השלם את המשפט. מה זה צבא? עשיתי... חלומות? יפה. כמה זמן לוקח לך לכתוב שיר? שעה. מה ראפרים רוצים? בוטנים. זה נכון אם כולם רוצים בוטנים? זה לא נקודה. זה לא נחשב. השלם את המשפט הבא. איך לומר לך שאני אוהב אותך? לא מוצא את המילים, אז אני שולח לך סרטון של... עגלים. סרטון של... למה זה נשמע גס נורא? גרי יורפוביץ, איך קראו לו? זה טבעוני, זה באתי טבעוני. כן, סרטון של עגלים. אני לא אגיד לך. הנה סרטון, הנה משלוחי בקר, בייבי. מה עשית בצבא? רופא. מה ראשי התיבות של ההרכב NOD? Need of Property. יפה, פרופרטי זה ב-D. זה סיילנט D. פרופרטי. איך קוראים לבנות שלך? גלי וטונה. ומה? טונה, הרבה אנשים קוראים למאכל טונה, טונה. ואנחנו מרוב אהבה לשגיונת הזאת. איך קוראים לאשתך? דפי. וכמובן, מי הראפר הכי טוב בארץ? איתמר גולן. יפה מאוד. האם קנגורו קופץ? לא. תן שם של מזל מגלגל המזלות. מזל חתול. יש סרט כזה, לא? מזל חתולה. מזל חתולה. מה תידרש לעשות בשדה תעופה? לחלוץ נעליים. שיט, זה נכון. כן, כן. זה מה שאתה תידרש לעשות. מה הסרט הראשון? בכיכובה של ג'ולי אנדרוז. קילביל. מה ראשי התיבות פזצת? סליחה, אני יודע, זה ממש לא פייר. פה זה צריך... תינוק. תת. פה זה צריך... אין את הנקודה, אבל בוא... בשביל הספורטיביות. פזצת הבאת לי! מה קרה למדה? הוא יקבל מקם. מה זה פזצת? אני לא יודע את האמיתים, אז זה פול זחל? צפה, טווח, טווח, אש. פול זחל, צפה, טווח, אש, כן. צפה, טווח, אש. אמרת את זה פשוט בנימה של אני לא יודע מה אני אומר, אני את הדבר הנכון, ממש בחוסר ביטחון. אני לא הייתי קרבי, אני שמעתי את זה רק פעם אחת באש לילה בצופים. מה הכל הזה? סבתא שלי מתעטשת. כמה ימים יש בשבוע? שש. מה ראשי התיבות דש? דווקא שלומי. נתתי לך פה משהו קל בהרבה. ממש. אדון שוק הולך לבקר את חבר שלו. מר מוקה. יפה, מתי חוגגים יום הולדת? כל יומיים. תאר לי את המטריקס במשפט. זה שני אנשים שממש רוצים לבנות בית ביער, אז הם משתחררים מהאינסטגרם והפייסבוק שלהם ומעבירים את עצמם. זה היה משפט מורכב. ממש. מה משאירים לאליהו הנביא? כוס ערק. תדגים מחיית כף. תן שם של חברת תעופה. בייבי אייר. תן לי סוג של אגוז. אגוז מושלג. מושלג, אגוז מושלג. זה קיבלתי, בסדר גמור. איך קוראים למתופף של קולד פליי?
מאיר ישראל. עשה איתם עבודה מדהימה. כן. מה הסלוגן של המוסד? בואו בשושו. מה זה? מצית. והשם יוני הוא קיצור של השם... גיל... סיים את המילה, סיים את המילה. מעולה. בואו נחליף. מוכן? אנחנו באותו דבר? עם מה מודדים טמפרטורה? עם חתול. כן, זה לא נכון. נכון, בגלל זה זו תשובה מצוינת. האם כלב נובח? לא. מה הקול הזה, מסתבר? איך נשמע הצפרדע? נכון, מה היתרון של משקפי שמש? שהן מסוגלות להיות גם משקפי מים. פשו! נייס, באיזו מדינה יש הונגרים? באיטליה. סבבה, קיבלנו, זו שאלה מטומטמת ברורה. למה? בהונגריה? כי טכנית הם יכולים להיות גם באיטליה. השאלה ברורה. למה אסור לחלק באפס? בגלל שזה יוצא טוב. מה הסיבה האמיתית? זה, פתאום זרקתי למתמטיקה, מה הסיבה האמיתית? למה אסור לך? כי זה לא חוקי, זה כאילו לא... זה לא חוקי, תחלק באפס, פחדן. זה פעולה, אסור. אני אחלק באפס אחר, אני אראה לך... איך מדליקים אש בקלות? עם אוזניים ככה. מצוין, מצוין. מה עלילה טובה לסרט מתח? שבהתחלה הם נפגשים ומתנשקים, ואז המון התנשקויות, והסרט הולך לאיזה פס של התנשקויות, ואנחנו בעצם באיזה 90 דקות, והקונפליקט זה כאילו, הם רוצים להמשיך להתנשק, הם לא רוצים להמשיך להתנשק. זה מתח מיני. שתי נקודות על זה, אני מקווה, שתי נקודות לדעתי. איך משתמשים בזה? מכניסים את זה בכלל תחור. יפה מאוד. עמרי, תן שם של אתר הימורים אמיתי. כולם אוהבים את ריימונד 3. פו, החגיגה נמשכת. מה זה טוורקינג? טוורקינג זה פירסינג באף. יפה. איך קוראים לאבא במשפחת סימפסון? עידו. אם באמת היו עושים גרסה עברית לסימפסונס, אז לאבא לא קוראים עידו סימפסון, אתה קורא לו עומר סימפסון. עומר סימפסון. תודה רבה. בואו נשחק. תן מתנת יום הולדת לגיטימית לילדה. אוקיי, יפה, אני... דברים צונזרו בדרך. בסוף זה מה שנתת לו לצאת החוצה. גם משכתי הרבה זמן את המם הזה בשביל להגיד דבר כל כך לא מותאם לילדה. מה הדבר מתחשב לעשות בכביש? לסתור לנהג של ידך. נכון מאוד, מה הקול הזה? ערבה מוחייה. משל רוח בערבה מוחייה, התכוונתי. מה הבירה של ישראל? קריית אונו. איך מנצחים בשחמט? זזים אחורה. יפה, תן דרך לגיטימית להרוויח כסף. היסטוריה להג של ידך. אוקיי, אנחנו נקבל את זה, תודה רבה. ועכשיו נעבור לסיבוב החדש שלנו, מאומת או מחורתת. כל מתמודד יקבל שאלה, שסביר להניח שלאף אחד מהם אין מושג מה התשובה הנכונה אליה, מי שר הבריאות של איטליה. הוא ישלוף קלף שעליו כתובה התשובה הנכונה, ויצטרך להחליט אם להגיד אותה או לחרטט תשובה משלו. הורזיו סקולצי. המתמודד השני יצטרך להחליט אם זה מאומת או מחורתת. איך אומרים ביפנית? אוטובוס. אני מרים את הפתק, הבנתי את המשחק. אתה קורא, ומחליט אם להגיד את התשובה הנכונה שכתובה שם או לא. בסו. אין סיכוי שזה, אתה המצאת את זה עכשיו. אין לי שום כבוד לשפה היפנית אם אומרים בסו אוטובוס. השפה היפנית לא צריכה את הכבוד שלך. אמרי הכהן, אני מכבד אותך, אבל הם לא צריכים את הכבוד. בסו, אני ממש מחרטט את זה. אני לא מחרטט. זו האמת? זו התשובה? בסו! מה זה בסו? זה האמת, זה מה שכתוב, אני לא מאמין. זו האמת. עמרי, איך קוראים לראש ממשלת פרו? גוסטבו אדריאנס. תסתום את הפה, טעות. תשקר לי ככה פעם בחיים שלך, אני לא אוהב לשחק איתך בשום משחק ולדבר איתך גם. אתה דובר אמת. נכון, אני דובר אמת! צריך להביא... טוויסט של הרגע האחרון. צריך להביא שחקן יותר טוב למשחק. צריך להביא מישהו יותר עם כישרון, מישהו שהוא קצת יותר מיד... אתם מציגים אותו בתחילה כבין המולטרים המובילים בארץ, אבל הוא בעצם... יש בו איזשהו צד חלש ורפה. עומר, זה מצולם. זה תענוג לעבוד איתך. זה תענוג להיות פה. השאלה הבאה אליך! אחת האטרקציות הבולטות במיינמר היא... אחת האטרקציות הבולטות במיינמר היא ביקור בשוודג אמפייר. אתה יכול להגיד שוב את השם של המקום? אני אגיד לך את זה עם המשפט. בטח. כל המשפט. אני שמח מאוד. אחת האטרקציות המרתקות במיינמר היא ביקור בשוודג אמפייר. תראה, זה נשמע גרמני. מאוד מוזר שבמיינמר... אני באמת יש לי דרכון גרמני. בוא נלך לקצה המחשבה הזאת שאתה לא יודע איזה אטרקציות יש במיינמר. אני משהו ממציא את זה וזה מחורטט לאללה. ובכן...
הוא דגן פאיה, אחי! מה? דגן פאיה! מה דה פ... איזה... בוא נשים תמונה של שהוא דגן פאיה. יש בחור שקוראים לו מולי שולמן. נכון. שהוא מלטר מטורף, ואותו לא הייתי מנצח, ואומרי, הוא כיפי והוא חיוני, אבל זה פשוט יצא חובבני, כי אני כל פעם מנצח וגם... אנחנו עוד פעם, אנחנו עדיין... זה לא חותך בין ה... כיף להיות, כיף להיות שניכם מדהימים. אני לא רוצה לשחק יותר. אמרתי לך שאני צריך אותך. הוא מדבר עליי, לא יפה. שניכם מדהימים. עומרי, איך נקרא המנון ניגריה? אני פשוט אסתכל על הכרטיסייה ואני אגיד את מה שכתוב. באמת? מאוד מהר, אני לא צריך לקחת זמן עם השמובל פלקנג'ר. איך קוראים להמנון של? ניגריה. קומו בני הארץ. אתה שקרן! אני לא! אהבתי אבל שלא נתת לו שום הזדמנות להתחרט, הוא אמר לא! כן, אני אקח את זה אם הוא טועל. מעולה, מעולה, קיבלת את הנקודה. אבל לפני שנמשיך, אנחנו רוצים רק להגיד תודה לסייברגוסט VPN שהחסות שלהם אפשרה לנו לממן את יום הצילום הזה. לסייברגוסט VPN יש יותר מ-38 מיליון משתמשים ברחבי העולם, כך שאתם יכולים לדעת שאפשר לסמוך עליהם. בעזרת סייברגוסט אתם אומרים לאתרים בחו"ל שאתם גולשים מאיזו מדינה שבא לכם בעולם. זה אומר שאתרי סטרימינג, יותר מ-40 מהאמת, שחוסמים תכנים מסוימים בישראל, פשוט יראו לכם את כל התוכן שזמין לכל העולם. גם אתרי קניות שונים ייתנו לכם מחירים זולים יותר כשתגלשו להם מצרפת, גרמניה או מגיניה המשוונית. יש מקום כזה? אולי. כל מנוי בסייברגוסט פועל על עד 7 מכשירים שונים, המחשב שלכם, הלפטופ של אמא שלכם, הסמארטפון של אבא, 4 דוגמאות נוספות, וזה עולה רק $2 לחודש, שזה אומר 8 שקלים בלבד בתוכנית לשנתיים, אם תלחצו על הלינק שמחכה לכם בתיאור של הסרטון. חוץ מזה יש 45 יום ניסיון, שבמסגרתם תוכלו להגיד, וואלה לא בא לי כל כך, ולקבל את כל הכסף שלכם חזרה. בעצם אתם משלמים מעט, ורק על מוצר שאתם בטוח מרוצים ממנו. אז המון תודה לסייברגוסט VPN על החסות לפרק הזה, ובואו נחזור לסיבוב הבא. הכל יכול להשתנות, כמו שאתם יודעים, כי עכשיו אנחנו מגיעים לסיבוב שבו הכל יכול להשתנות, שבו גורלות יכולים להתהפך. הסיבוב ראש בראש! כמה עונות יש בשנה? 3! מה ראשון הופך להיות? מה? תן טעם נפוץ של ביסלי. פטל. איך קוראים לאדם הראשון שנחת על הירח? יגאל! איך קוראים לאדם הראשון שנחת על השמש? מרים ילקובסקי. באיזה סוג שחייה מתחרים באולימפיאדה? חתול. איך אומרים צרפ... שחיית חתול. תדגים. קיבלתי את זה בזכות ההקדמה, אוקיי. איך אומרים צרפתית בגרמנית? אוכצן. אוקיי, מה ראשי התיבות של מע"מ? מע"מ, אתה יודע, זה מישהו שרואה שהעלו את המע"מ ושהמע"מ... אבל מה עוד השנייה? מה היא נתנה? תגיד משהו במבטא צרפתי. הלו. מה החוק השני של הטרמודינמיקה? תמיד לקפוץ. אין מנוס. מה הסיכוי? אני לא מאמין. זה לא קשור למצלמות. תקשיב. מה, היה עוד פרק שמישהו תמיד אמר את החוק הזה? זה פיילוט שעשינו עם מולי. סתם בנקנו את זה, זה לא שודר מעולם. לא, אבל אתה שאלת... אני שאלתי אותו את זה והוא אמר לא להפסיק לקפוץ. מה החוק השני של הטרמודינמיקה? שאסור לקפוץ גבוה. אני אראה לך את זה נשבע לך ואלוהים. מה הסיכוי? מה הסיכוי? אני אפילו לא יודע מה זה טרמודינמיקה. מה הגיוני למצוא בקלמר של תלמיד? קונדום. מה מברכים על הפרסמון? שתמיד תדע לדעת. מצוין, לפרסמון. חיים ברווזים שוחים? לא. יפה. מהו השילוש הקדוש? אני, אתה והוא. מצוין! תדגים ברייקדנס. תשאיר לי שיר יום הולדת מוכר. אני ואתה תמיד נהיה בכיתה המקבילה. בבחורה ישראלית. אני ואתה תמיד נהיה בכיתה המקבילה. מה מחיר דירה ממוצעת בישראל? 100,000 שקל. מה אסור לאכול בפסח? אלות. איך? אלות? אלות. אלות של בייסבול? איי. ניסיתי. תן מדינה שהגיוני לטוס אליה לטיול אחרי צבא. סודן. נכון מאוד. תן לי מדינה בארצות הברית. אירופה. מה עושה מלצר? מכה אותך. מה מייצר את חברת קוקה קולה? טעמים. אף אחד לא מת מקצת. מילה טובה. מה הגיוני למצוא בתיק של סבתא? את העיניים שלה. מעולה, אם היית אומר את השיניים שלה, מצוין. כמה פינות יש לכובע שלי? 19. כמה גלגלים יש לרכב שאיבד גלגל אחד? 19. למי יש כומתה חומה? לצנחנים. למה אנשים מעשנים סיגריות? כדי לצחוק. נכון מאוד, אם אני מסתובב בחוף ים עם גלשן מתחת לזרוע, סביר להניח שאני... מחפש חניה. מה יש בטיקטוק? תעלולים, יש שם תעלולים. זה שאלה חרה, כי יש הכל בטיקטוק. סבתא, אני רוצה לעשות תעלול, לך לטיקטוק. תן דוגמה למאכל יפני. פלאפל. מה מסמלות 5 הטבעות של האולימפיאדה? אהבה, תשוקה, ראות, ניצחון, דרמה. מה מצב הצבירה של מים קפואים? עדים. מה? איך ג'ון לנון מת? בשיבה טובה.
הלוואי, אה? בוא ניתן רגע לג'ון. לא, בוא, לא, בוא, לא. מי כתבה את הארי פוטר? מריאן שטקליס. מריאן? ילן שטקליס. יש דבר כזה. יש דבר כזה, אבל אתה אמרת מריאן. אמרתי מריאן? מריאן שטקליס. מריאן שטקליס. תן חיה שהיא דו חיים. עגל. נכון? אחרי הייתי סרטון מעולה של זה, אגב, אני אגיד לך. איך אומרים בגרמנית ארנק? לא! תן לי כמה דקות. כן, אוקיי. תשלח לי אס-אמס כשאתה מסיים. סוף לי המוח. תן לי משקה עם גזים. טונה. תן... אמיץ, אמיץ. תן שם של מאכל איטלקי. סביך. איזו שפה מדברים בפורטוגל? הונגרית. איזו דמות מובילה את סרטי מלחמת הכוכבים? הארי פוטר. מה מקור המילה מקור? בתנ"ך. נכון. אולי? אולי. אנחנו לא יודעים את זה. וזה סביר והגיוני, אנחנו נבדוק וניתן לך נקודות או לא בהתאם. מה כוח העל של פיטר פן? הוא יודע אם אנשים משקרים. נכון. אל תגיד פתק. תגיד ים. וואו. אני לא יודע. זה כזה משחק חדש, אותו חובה. בפסיכומטרי. ים לכפפה. מה עושים בספרייה? ממתינים שמישהו יבוא למצוא אותך. נכון, כמה אגמים יש בקנדה? 50. מה מקובל לראות בבית כנסת? נשים עירומות. תן שם של תנוחה מינית מוכרת. אוי. ואיך כדאי לנחם אדם בוכה? לתת לו אחת לעין. תודה רבה. ועכשיו בוא נעבור... לתוצאות! אני לא הייתי איתכם בשום צורה ובשום שלב של החלטה. ובכן, התוצאות מולכם כרגע, ואין שום עוררין על כך שהמנצח הגדול שלנו היום הוא עמרי! אתה הבסת את ג'ימבו, בעמל רב יש לומר, אבל בכל זאת ניצחת, ניצחון זה ניצחון? אתה לא נראה מאושר מזה. לא, כנראה שאני לא כזה גרוע במשחק, כמו שג'ימבו טוען. אני רוצה להגיד משהו, אני רוצה להגיד שזה שחבר נתן לחבר לנצח, זה לא מה שאני רוצה להגיד, אם חבר נתן לחבר לנצח, בפורמט ששניהם נמצאים, אז יכול להיות שלא באמת נצחנו, זה לא אולי מה שקרה. תודה רבה לשניכם, תודה רבה ג'ימבו שהצטרפת אלינו, היה לנו כיף לאללה, עכשיו עשינו את זה כמו שצריך, יפה מאוד. אז הצטרפו אלינו בפרק הבא, ועד הפעם הבאה, ביי! לא שלטרנו את זה. האורח שלנו היום הוא מנהיג כנופיית ראפ. לא, אתה יודע, חשבתי שהוא ילחץ לי את היד. אתה לוקח את הפתק ומחליט אם להגיד את התשובה האמיתית שכתובה שם, או לחרטט משהו אחר. ועמרי, צריך להגיד אם אתה אומר אמת או מחרטט. זה יכול להיות שם טוב לפינה, אומר אמת או מחרטט. מאוחר כדי. נכון. אוי, איזה באס הוא. יש לנו את זה? סיימנו? זה שפה מעממית. זה בדיוק, זה שפה מעממית. שמוע משהו לא מצליח. סליחה. מה מצב הצפירה? צפירה. מה מצב הצפירה? מה מצב הצפירה שלך? גז. גז, all up in this s***. מוכן? אנחנו באותו דבר. מה קורה? בעלון. מובילים אותי בכך. עברנו לשבץ, נחום. מה קורה? יש לך איזה עולם ידע רחב מאוד עם הכנרית וקצת. אתה אמרת עכשיו מובילים אותי בכחש, כאילו אנחנו בשיעור לשון. מה מצב הצבירה של מים קפואים? עדים. מה? עדים. מה מצב הצבירה? גז, התכוונתי גז, נו. מה זה מצב צבירה? עדים, גז. אז אם אתה אומר מילה אחת ומתכוון למילה אחרת, אני אמור לקבל את זה? כאילו אמרת את המילה אחרת? מוצק קפוא. ועדים. מוצק וקפוא זה אותו דבר. נוזל, מוצק ועדים. אתה תיקנת את עצמך 4 פעמים עכשיו, ואתה עושה את זה בפרצוף של מה אתה רוצה ממני? נועה קולר נגיד, היא לא הכי פלויה, היא עסוקה. לא, אבל נגיד היא לא, זה לא...